כל ממש העזרה שלך וממש את איתנו כל הדרך, אז ממש תודה לפרופסור אלחנן. Now I'm going to switch to English. Our session is half in English, half in Hebrew. So it's like, I think it reflects our multilingual work. We have two guests today. Now we have been discussing throughout the day resilience. In this session, we're going to discuss resilience from the children's point of view. And we're going to have a cultural perspective. So we're going to start with, actually, I have a personal relationship with both presenters, and I'm very proud to be here with them. Laura and I go back really to more than 10 years, 12 years probably. And Sam and I go maybe 32 years back. We're not going to give the details here, but it's really nice to be here with two of my friends. So Laura Segad is going to speak about the development of a common living space in the Israeli education. זה בית חולים הבדיקה הזו? We will see. אז שתי הבדיקות שסידרו לי לא, ב-12 אילן, וחמישי, זה בעצם תשתיקו את באשדוד, אילן, וזה בית תשתיקו את חולים אילן. כבר. אוקיי. מיקי, תשתיק את אילן בבקשה. תודה. Okay, so Laura Segad is the department chair of the Master ME program, Inclusive Education, Faculty of Graduate Studies, and a senior faculty member at Oranim College of Education. She's an educational anthropologist who researches fostering resilience among at-risk children and youth, a cultural context of child abuse, and professionals' perception of child abuse. Educators coping with child sexual abuse, the experience of immigrants and minority children and youth. The floor is yours. Mickey, please pin Laura. She can start. You have 10 minutes. So after she finishes, we'll have Sam, and then we'll take for the last 8 minutes for questions. So good luck. Go ahead, Laura. Okay. Laura, yeah. Okay, Manal, thank you for inviting me, and good evening to all of you. Today, I would like to share with you, I think we're very, very often as educators, rightly so. Before I go ahead, can I ask you if you're seeing both two slides or one slide? We're seeing both sides of a slide. Okay, just one moment then. One, but in both sides. And now, Manal? Yeah, well, now we have one. Okay. I heard the session prior, and we're so often as educators focused, and rightly so, on children. Things are child-centered. Today, actually, I would like to share with you a research which sees the teacher as focus, and a description of the types of experience of risk and means of fostering resilience for educators. And the particular context is educators coping with child sexual abuse. This is a research that I conducted with my colleague as part of the ISF, an ISF study with Professor Daphna Tenner from the Hebrew University and Oranim College. So I'd like to ask all of you, because our time is very, very limited, just to think about a time in your life, personally or professionally, where there was one moment where you crossed over and there was never a way to look back, to say life became different. We started a different paradigm of being. And when we're talking about educators coping with child sexual abuse, I think that that's relevant to that. So just if you can keep that moment in mind, the study that I'm going to describe a part of aimed to analyze how educators experience child sexual abuse among their pupils as part of their everyday life within different multicultural settings. And the study include the different cultural groups that we have in Israel. Our research questions focused on how this child abuse is perceived, experienced, and coped with, how educators see their own role, their responsibilities, how they perceive the role of culture in the context of child sexual abuse, and how the cultural context which educators work within affect that intervention, and also the bridge between the experience professionally and the way that it affects their
personal lives. The study was a qualitative study. Now we have collected the data when we're in analysis stage. The original population included 135 professionals, teachers, counselors, and principals from the secular Jewish, religious Jewish, and Arab communities. In effect, we felt that this was too simple a sample, and we expanded it, and we've collected almost 200 interviews at this point. And I'm going to just describe with you today some of the insights that we have, putting teachers' experience in the forefront. The whole concept of the study is that the gateway to coping with child sexual abuse and different child rights issues. And this, as I mentioned already, gives some kind of perspective as to how this affects them. So I'm going to describe their broken illusions, parallel lines that they experience with their students, and the concept of vulnerability and resilience existing simultaneously. As one of the things that we found in the study is that educators facing child sexual abuse is much more than the very, very complicated personal and professional dilemma that it could naturally appear to be, but it actually destroys their confidence that the world is good and that the world is just. We have an example here of a 4th grade teacher, Linoy, who describes, I had a case of a student who came home. Apparently someone had followed him. And when he arrived home, that person knocked on the door and the boy opened it and was assaulted. It's very scary because you realize the good world you thought existed does not exist. And in the end, you realize it can happen anywhere. It grabs, scares, and shakes you and stops everything. It affects you and it stays with you. When you raise your kids, you realize that you can't protect them all the time. It can happen anywhere. It can happen in school. It can happen in an after-school program, a youth movement. What can we learn from this? To repress it and to move on. We also see in our studies that the teachers and educators are not at all bystanders on the sidelines of the abuse stories. They're key actors, they take actions, they affect things, but their experience, it seems to be very, very parallel as that of the students who have been victims of child sexual abuse themselves. Of course, not to minimize this victimization. We have an example here from Jasmine, who describes how it affected her. And she says, I did not know what to do, where to go, who to share this with. In some cases, it was also difficult to decide whether this was an abuse or not. What processes should I undertake? Should I even disclose this? Will the families or parents attack me? Who to blame? And what is the price if I don't share this? Can I open this up in class or not? How would I warn the other students? It was a terrible fear-filled dilemma that was involved. I did not know who to turn to. I was afraid that if I reported it, it would have consequences for me. The parents would take revenge or the principal would be angry. I felt I was thrown in a deep well and that I did not know how to get out of it. So we can certainly see that Jasmine's experience is one of, in parallel maybe to that of his student himself, and this is quite of a crisis. But vulnerability and resilience, risk and resilience, simultaneous, and we can see them together. The experience is quite a hardship, but we can see all of the teachers and all of the educators and principals find means to move forward to help their own students and to help themselves. I always hear people say it's better not to get involved in these problems, but I feel the necessity to intervene responsibly and to see myself enlisting. And as a soldier in the war, I have to wear protective armor to fight and discover the roots of the case. I believe that my presence in the school provides safety and security for the students. In cases of sexual abuse, it takes everything out of me to cope. I even leave work and I dedicate 3 straight days towards it, together with the help of my team.
that was a principal from an Arab Muslim elementary school, Noel, who described this. Manal, can you tell me how much time remains? Yeah, 5 minutes. Okay. Another expression of hardship and risk and coping. We saw Noel moved from this very hard experience to taking the time out, to recognizing she needs to cope, and to enlisting her own staff. Here we have another principal of a Jewish secular school, Michal, who describes her experience. First of all, I'm in shock and I have very, very strong and fast heartbeats. I took care of myself in the office. When such difficult events occurred, I had to breathe. I bought this soap bubbles game when I blow soap bubbles. So I had this game of soap bubbles. And when it was really a hard time, I hung up the phone. I took the soap bubble device. I closed the door. The door was always open, but I closed it. I sat for a minute, exhaled the soap bubbles and said to myself, Tamar, think for a moment what you are doing. After a minute, I do not know if it is a minute or so, or after a while, I called the counselor. Luckily, she was available. I shared it. I called my deputy as well, and together the three of us started thinking about what we were doing. But I have never been left with it alone. So we see these two examples. We can see the risk and we see the broken illusions and the parallel lines that the educators experience, but they also regroup and build their resilience, as resilience is often built with others. That is not to say that they do not pay a price. They do pay a price as they face child sexual abuse with courage. The intensity of the experience of violence occurs to them in parallel to that of their own students, and we can see that they are extremely vulnerable. Through the meaningful relationships that they build with pupils, they're in fact the roots for constructing their own resilience. Schools should be considered places of transformation, both for the children, but also for the needs of the educators themselves. The school has the ability to create a new norm to enable learning about education, about child sexual abuse, about sexuality, healthy sexuality, and to provide as such a platform for change and for this to occur communally. So the same teachers who felt alone didn't know whether to express what had occurred in their community can have a community to do so. The leadership Can you stop? Can you just finish, Laura, because I need to give. Yes, I'm finished. Yeah. The school leadership should foster the support for educators, which will allow them to support the abused children, despite the broken illusions that they experience. And the necessity of reflective approach can contribute a lot to the awareness of their own trauma. So thank you for listening to the studies and to the voices of the teachers, principals, and counselors who participated. Thank you, Laura. Thank you very much. I'll give now Ibtisam to start, and then we'll leave the last 5 minutes for questions. And if there are questions in the chat, you can write them and we can relate to them. This would make it easier for us. Now, I'm really proud to introduce my friend, long time friend, Ibtisam Mara Sarwan. I'm gonna now switch to Hebrew. Or to Arabic, I don't know. Let's see. ابتسام هي مرتبة خرابة وخلالتها أكاديمية بعربيت. هشام هي عملت بروش تقنية MED لهراء باللمدة. מחקריה ופרסומיה מתמקדים בחברה הערבית, במיוחד בחברה הבדואית, בקהילות הנמצאות שוליים, תוך התמקדות בילדים ובני נוער בסיכון, הגנה והזנחה של ילדים מתבגרים, התמודדות עם לחץ. בכל מחקריה רב-תרבותיות והקשר חברתי, תרבותי, פוליטי מהווים מוקד מרכזי, הנשען על עמדות תיאוריות אקולוגיות וביקורתיות,
כמו גם על מושגים כגון מחקר, מודע הקשר, היברידיות ויחסי כוח. מסגרת תיאורטית זה מאפשרת הסתכלות מורכבת וביקורתית על תופעות אישיות ומשפחתיות בהקשרים ברמת מקרו, כגון תרבות, חברה, היסטוריה, פוליטיקה וכלכלה, וברמת המקרו. הכותרת שלה תדבר על פרספקטיבה מודעת כקשר, שימוש בשיטות חזותיות להבנת נקודת המבט של ילדים, צעירים לקווי סיכון וגנות. בבקשה, אבתיסאם. כבר ניסה. שנייה. אהלה וסהלה פיקי. אוקיי, תודה רבה, תודה מנאל, זה באמת היכרות של באמת המון שנים, ולא נדבר עכשיו. טוב, בסדר, אחר כך אני אגיד להם. טוב, אז הנושא על מחקר שעשיתי במסגרת הפוסט-דוקטורט במכון מופת, פרספקטיבה מודעת הקשר, קונטקסט, ושימוש בשיטות חזותיות להבנת נקודת המבט של ילדים. ותכף אתם תראו, זאת אומרת, למה ילדים ואיך ילדים, כי זה לא, יש ייחודיות בזה. עכשיו שנייה, אוקיי. עכשיו אני מצגה לכם כאן תמונה, ורק, אני לא יודעת אם המיקרופונים פתוחים, רק כאילו ממש כמה שיגידו לי מה אומרת לכם התמונה הזו, מה מסמנת התמונה הזו. יש מיקרופונים. הפיל שנמצא בחדר. כן, מה? כאילו למה הבאתי את התמונה הזו? מה הקשר של התמונה הזו למחקר שלי? הם לא רואים את הפיל בחדר, ולא מרגישים אותו. כאילו, אני מראה ש... כן, לא שמעתי. סליחה, מי שאמרה משהו לא שמעתי. תעלמים, לא רואים את הפיל. לא רואים את הפיל, כן. לא בכלל, דווקא הם רואים את הפיל, אני חושבת שהם רואים את הפיל, אבל הם לא מפחדים, מרגישים בטוחים. כאילו, למרות הגודל שלו, שהוא ענק, לא פחדו ממנו. כי נראה לי שהם נחשפו לפני, או היה להם מגע איתו, והסתיקו מסקנה שהוא לא אויב בכלל. אני לא יודעת, זהו, אני חשבתי שאני לא שומעת שאינטרנט. לא שומעים טוב. כן, אצלך מאוד חלש. טוב, אז ככה שמכיוון שאין לי הרבה זמן, וממש קיצצתי המון במצגת, בדרך כלל זה 1.5 שעות, אבל ממש ניסיתי לקצץ. התמונה הזו דווקא, התמונה של הפיל שבחדר, אם תשימו לב דווקא לפנים, אמנם זה מטאפורה, אבל כאילו הפנים של אנשים, של פיל ענקי ממש נוכח, ואנשים שבכלל לא רואים אותו, יכול להיות כאילו שמתוך פחד, מתוך חשש לדבר על נושא, וזה מציג את הנושאים המאוד בוערים, המאוד קשים, שהם נוכחים, הם נמצאים כאילו בחדר, נמצאים מולנו, ואנחנו בוחרים, אנחנו, החברה כאילו שלנו, בוחרת להתעלם מהם, יכול להיות שוב, מתוך פחד, חשש, משהו שבוער ולא רוצים לפתוח את התיבת פנדורה הזו, וזה הנושא של המחקר שלי, או שזה מה שמציג, מה שאני מציגה במחקר שלי. עכשיו, הפיל שבחדר אצלי במחקר, זה בעצם שני דברים. קודם כל, שיתוף ילדים במחקר, וכשאני מדברת על ילדים, אני מדברת על ילדים בני 4-5, ממש ילדים מאוד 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 קטנים, ויש כאלה אפילו גילאי 3.5, והנושא השני שזה מאוד בוער ולפעמים משתדלים להתעלם ממנו, זה הנושא של הבדואים בכפרים הבלתי מוכרים בנגב, אוקיי? שזה סוגיה מאוד מאוד קשה, מאוד חריפה, שזה לא מצליחים לפתור אותה. עכשיו, אני שואלת את עצמי, וזה מה שלא סתם שמתי לכם את התמונה, כאילו למה בעצם לעשות מחקר עם ילדים? כי בעצם אנחנו הגדולים, בדרך כלל מסתכלים כאילו גדולים, אמורים לדעת כל, אבל התפיסה הזו של לעשות מחקר עם הילדים, היא מגיעה מנקודת ראות שברגע שאנחנו בודקים את ההשקפות, את נקודות המבט של הילדים, בנוסף להורים ובנוסף למחנכים או לאנשי מקצוע, המשולש הזה כאילו של לראות את אותה תופעה מכמה זוויות, זה בעצם עוזרת לנו כמחנכים וכהורים להבין את הילדים יותר טוב, וברגע שאנחנו מבינים אותם יותר טוב, אז אנחנו בעצם יכולים
לעזור להם להתמודד עם מה שקורה להם בחיים, לבנות תוכניות מותאמות לצרכים שלהם ולגיל שלהם, משהו שיתאים להם מבחינה חינוכית ומבחינה התפתחותית וכו'. עכשיו, במחקר אני בדקתי, זה חקר מקרה של ילדים בדואים מהכפרים הבלתי מוכרים בנגב, ושאלתי שתי שאלות מרכזיות. קודם כל רציתי לבדוק מהם תפיסות הסיכון והמוגנות בחיי הילדים האלה, שזה ילדים בני 4-5, זה טרום חובה, מהכפרים הבלתי מוכרים בנגב, ומאוד היה אכפת כאילו לדעת אותם ילדים קטנים, כיצד מתמודדים, כיצד מספרים על חוויות החיים שלהם, והם חיים בחוויית החיים מאוד מאוד קשה, ותכף אנחנו נראה מה. אני אעבור במהירות על המסגרת המושגית, אבל מאוד חשוב לי כאילו כן להראות לכם את המסגרת המושגית, בשביל להבין את ממצאי המחקר, כי זה מאוד מאוד קשור. במסגרת המושגית התייחסתי לכמה דברים. הסוציולוגיה החדשה של הילדות, שאומרת שהילדים זה לא סתם תקופה, זה תקופה בפני עצמה, ילדים הם בעל מומחיות על חייהם, מאוד חשוב לנו לשמוע אותם כי יש להם מה להגיד. והשיח זכויות הילדים, שזה בעצם האמנה לזכויות הילד, והסעיף של מספר 12 באמנה, אומר לילדים צעירים יש זכות מלאה להביע את דעתם ולהתייעץ ולייעץ ולהגיד כאילו מה לספר על חייהם. המחקר גם מתייחס לילדים כחוקרים שותפים, כי עד לפני תקופה התייחסנו או עשינו בעצם מחקרים על ילדים, ומה שקורה כאן אומר לא, אנחנו עושים מחקר עם הילדים, הילדים בעצמם הם ילדים שותפים במחקר, כי בעצם מין חוקרים שותפים, ותכף אתם תראו מה הכוונה. ואז כאילו המחקר אמרנו ממוקד ילדים, והגישה האחרונה שפותחה במסגרת נבט באוניברסיטה העברית בירושלים, מאוד חשוב לי לדבר עליה, כי אני הייתי אחת מהחממת נבט ממש מההתחלה של חממת נבט, וממש עבדנו המון וכתבנו כמה מאמרים על הנושא. זה גישה מודעת הקשר, הקשר זה קונטקסט, מהמילה קונטקסט, סיוק, אוקיי? בערבית. גישה מודעת הקשר אומרת ככה, שבשביל להבין תופעה מסוימת, אנחנו צריכים להסתכל על כל ההקשרים, גם ההקשר הפוליטי, ההיסטורי, המגדרי, התרבותי, החברתי, כי כל ההקשרים האלה הם בעצם מעצבים הילדים. בשביל להבין אותם, להבין למה הם ענו לנו מה שענו, למה ציירו, תכף אתם תראו הכלים, אנחנו צריכים להבין את כל ההקשרים ולקחת בחשבון את הקומפלקסיטי, את המורכבות של ההקשרים האלה. רק כשאנחנו מסתכלים על ההקשרים ככל, אנחנו יכולים להבין את התופעות שנדבר עליהם הלאה. אחד ההקשרים שמאוד חשובים בשביל להבין כל נושא שאנחנו עושים בכפרים האלה, הכפרים הבלתי מוכרים, שקודם להבין את ההקשר של הכפרים האלה, מה אלה הכפרים. והכפרים האלה, אני קראתי לזה כאילו הכפרים שישנם ואינם, כי היום בנגב יש בערך 230,000 בדואים, בערך 100,000 מהם מתגוררים ב35 כפרים בלתי מוכרים, או שאומרים להם כפרים בלתי חוקיים לפי התפיסה של המדינה. יש רעש, בבקשה, אוקיי? עכשיו, הכפרים האלה, אני יודעת שהרבה אנשים נותנים להם את השם פזורה, ואפילו לפעמים אני שומעת בדואים בעצמם אומרים פזורה, כאילו מין מילה כזה, ואני מאוד מאמינה בטרמינולוגיה של המילים, וזה לא פזורה, זה ממש ממש לא פזורה, כי פזורה מהמילה מפוזר, וזה כאילו בתים כאן ושם, אבל הכפרים, ממש כפרים מאוד גדולים, של בערך מ-500, שהם אזרחי מדינת ישראל, 500 תושבים, ויש כאלה שמגיעים אפילו ל5,000 תושבים. הכפרים האלה, אין בהם, קודם כל, אין בהם מועצות מקומיות, אז ככה שהאנשים לא יכולים לבחור ולא להיבחר, אין בהם מים, אוקיי, אני אתן לה תכף התמונות, אין בהם מים, בכלל, זאת אומרת, אין מים, האנשים נאלצים לקנות בטנקים האלה, וזה מחירי המים בערך פי 14 מהמים שאנחנו שותים, אין חשמל, אז הם משתמשים בתאים סולאריים, ותבינו את ההקשר שוב, אפילו ההקשר הגיאוגרפי, כי ברגע שיש תאים סולאריים שעובדים על אנרגיית השמש, זאת אומרת שימים שאין שמש, אין חשמל, אוקיי? אז תנסו להבין את כל ההקשר.
הכפרים האלה אמרנו אין חשמל, אין מים, אין מערכת ביוב, אין תחבורה ציבורית, אין כבישים, ממש התשתיות הבסיסיות אין, וגם כאילו כל המוסדות הממשלתיים, אם זה בתי ספר, גנים, מרפאות וכולי, ממש כמעט ולא קיימים כאן ושם בכמה כפרים, אפילו ליד הכפרים ולא בתוך הכפרים. עכשיו הנושא הזה חשוב כי אתם תשמעו עכשיו את הילדים, אני אביא לכם כמה דוגמאות מדברי הילדים. سامعك دقيقة فعشان هيك حاولي يعني أقول لك شيء مهم. בסדר, אז לא שמתי לב לזה. אוקיי, אז טוב, אז אני אעבור, אני אדלג. במחקר השתתפו 30 ילדים, זה מחקר פעולה משתף, שהמטרה שלו זה להשמיע את כולם של המשתתפים. השתמשתי בשני כלים ויזואליים חזותיים, שזה הצילום, הפוטו-וויס והציור, כי לילדים צריך לדרבן אותם לדבר, אבל כאילו אחרי כל כלי, אחרי כל שימוש בכלי, זה גם היה רעיונות נלווים או הסברים. טוב, אוקיי, בסדר, אני אנסה להזדרז, אוקיי. טוב, אחרי אישור של ההורים, הילדים הודרכו במצלמה, ביקשו לצלם, ביקשתי מהם, אמרתי להם שאני מגיעה ממקום רחוק מהצפון, שיעשו לסיור בתוך הכפר, שיצלמו דברים, אנשים או חפצים שגורמים להם להרגיש סיכון, ואחר כך מוגנות. בשלב הבא ציור, זה מין דף כזה שחציתי אותו באמצע, וגם כנ"ל לצייר סיכון ומוגנות, ואחרי כל שלב כזה בעצם ביקשתי מהם להסביר לי מה הם ציירו ומה הם צילמו. הכמות הנתונים שהייתה לי כמות מאוד מאוד אדירה, כי זה בעצם יש לי 60 צילומים, 60 ציורים ו120 שיחות עם הילדים, וזה ממש כל הזמן כאילו שאלתי את עצמי רגע, מה הילדים האלה מנסים לספר לי על חוויות החיים שלהם, ואני אעבור על זה כאילו בצורה ממש ככה, הילדים, התוצרים כאילו של הילדים חשפו מציאות מאוד מאוד קשה, מאוד קשה בכפרים הבלתי מוכרים. הם הדגישו את המרכזיות של הבית, למרות שהבית זה בסך הכל בתים ארעיים, זה בתים עם גג זינק ואוהלים, אבל הבית מאוד מאוד מרכזי שהיה בחייהם של הילדים, ותמיד חששו מאובדנו. נושא המוות והפציעות והכאב והדם עלה ממש בכל הנושאים, בכל ההקשרים. המרכזיות של נושא האוכל, כי האוכלוסייה שם מאוד מאוד ענייה, אז גם המרכזיות של האוכל והזנה, אבל כאילו אני לא רוצה להראות רק את הצד השלילי, כי בעצם הממצאים הציגו גם שנייה. מהזמן של השאלות, כן, אוקיי, יש 2 דקות, אז יאללה, זה עבר. אז משאבים מגוונים, כאשר ההורים, המשפחה היא ממש מקום חוסן, אני מאוד חשוב לי להראות לכם כמה דוגמאות, זה למשל סמרטה, גם היה ציור וצילום, זה היו 7 תמות, שכל תמה התייחסה גם לסיכון וגם למוגנות, חוץ מהשדים וג'ן והכל, כאילו שהופיע רק בסיכון. נוואל למשל, בת 4.5, ציירה מסעית שדורסת כלב ואמרה, ציירתי מסעית גדולה שדורסת כלב, והכלב מת, יורד דם, המון ממנו הרבה דם. עכשיו אני רק אביא לכם רק כמה דוגמאות. הבית, עניין של הבית מאוד מאוד מרכזי, כמעט כל הילדים ציירו וצילמו את הבתים. אחד הילדים מצייר, תסתכלו על ציור הזה, הצד השמאלי, זה הצד של הסיכון, אוקיי? וכאן כאילו הסיכון והמוגנות. הקרים למשל צייר מטוס של הצבא, כי שם יש קמפ צבאי שם ליד הכפר של הצבא, והוא אומר ככה, ציירתי מטוס של הצבא, הוא נופל עלינו והורג אנשים, כשהוא עובר מעל הבית, אבתיסאם, אנחנו ממש רק אני מתארת את זה, כן, ותסיימי איתה, יש רעש חזק, אז אני שם את הידיים על האוזניים ורץ להתחבא בבית, אז אני שואלת אותו כאילו מה השחור הזה מסביב לבית, והוא אומר לי ציירתי שחור כי ככה המטוס לא יראה אותנו ולא ייפול על הבית ויהרוס אותו. עכשיו יש כמה מאמרים שיצאו מהמחקר, אז אני ממליצה לכם לקרוא, כי זה ממש ממצאים מאוד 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 חזקים, כבר לא יהיה לנו זמן לראות, אבל ממש מילה אחת, מילה אחרונה
מנהל, מאוד חשוב לי כאילו, עכשיו בנוסף לכל הממצאים האלה, מאוד חשוב לי שאנחנו כחוקרים, כאנשי מקצוע, כמורים, לנסות כאילו לצאת מהקומפורט זון שלנו, כאילו שזה לא לצאת, לחקור, לראות אוכלוסיות אחרות שבדרך כלל לא כל כך רואים אותם, זה כאילו האוכלוסייה שקופה, נמצאים שם 100,000 אנשים שם, 60,000 ילדים מתחת גיל 18 שכמעט לא רואים אותם, אז הגיע הזמן שאנחנו נראה, נגיע למקומות שממש ככה קצת מפחידים אותנו, לראות את הפיל הגדול בחדר. כן, תודה רבה אבתיסאם, זה ממש מאוד מעניין אבל מאוד עצוב, כאילו ממש אני למדתי קורס זכויות הילד ואני ממש יודעת, אבל פה זה ממש מצב שאני חושבת שלא הרבה נשים יודעים עליו, אז תודה רבה שממש הראת לנו כאילו צד שאני בטוחה שלא הרבה אנשים יודעים אותו. אני רק נותנת ללאורה מילה אחרונה לפני שאנחנו מסיימים. לאורה, אתה עדיין איתנו? לורה? אני כמובן איתכם, מאוד שמחתי לשמוע את ההרצאה שלך, באמת מעניין, ואנחנו, יש באמת הקשרים, אני חושבת דומים, אין לי משהו להוסיף, אני כאן כדי, אם יש שאלות. תודה רבה לכם, אין לנו פשוט זמן לשעות, אני פשוט, יש לנו עכשיו סטנדאפ קומדיסט נועם שוסטר שמחכה, ויש לנו פשוט שאני לא יכולה להתחרות בו ולא יכולה לשאיר לסטודנטים והקהל לחכות, אז תודה רבה באמת אבתיסאם ולאורה, זה היה ממש מדהים, תודה על כל, איך אומרים, החומר החדש, החומר למחשבה, ונתראה בכנסים בעתיד. תודה רבה, איפה את מלמדת אבתיסאם? אנחנו תכתבי לה בצ'אט, אנחנו חייבים לעבור, אבל מי שיש לו שאלות פשוט תשאלו בצ'אט ופשוט יענו לכם בצ'אט. נמצאת איתנו נועם שוסטר, יופי,